אני חושב הצגת הדברים, הסיפור ההיסטורי של המצאת המזל"ט, יכול גם ללמד אותנו על מה שקורה לגבי המצאות אחרות, חיוניות ככל שתהיינה, מה צריך, איזה תנאים צריך כדי שהמצאה כזאת תצא מן הכוח אל הפועל. ויש המון רעיונות טובים בציבור, ורעיונות שיכולות לחסוך חיי אדם, יכולות לתת מודיעין טוב, יכולות לתת אינפורמציה אחרת. הם לא מגיעים לידי מימוש, מפני שחסר כמה נתונים. במקרה שלנו חברו שני אנשים, כפי ששלמה הגדיר אותנו מקודם בצדק, שני משוגעים לדבר, שהאמינו בכך שהנושא הזה הוא בר ביצוע, שהוא חשוב, שאפשר במחיר די זול להביא אותו לידי מימוש, והדבר הכי חשוב, שיש צורך אמיתי של הכוחות בשטח, ואין משהו אחר שעונה על הצרכים האלה, ולכן כל זמן שאנחנו היינו עם היד על הדופק, כל זמן שאנחנו היינו מעורבים בעניין, העסק עבד והתקדם והתפתח. מה שקרה הוא ברגע שאנחנו יצאנו מהתמונה, אני יצאתי קצת קודם, שקיבלתי תפקיד, הייתי אחראי על כל יחידות ההתראה בסיני מול האויב המצרי, הייתי מאוד עסוק, אז לקראת שנת 70 יצאתי מהעניין, שלמה עוד ליווה את העניין הזה עד שהקימו צוות מקצועי, so called מקצועי, והם לא רצו שיתערבו להם בעניינים. כששנינו יצאנו מהעניין, קיבלו את הפרויקט הזה לא כאלה שמשורעים לדבר, אלא קיבלו את זה כג'וב, לעשות ג'וב. אז אם היו כמה כישלונות, אז ריפו את ידם שלהם או של המפקדים שלהם. אני מתאר לעצמי שגם לשלמה היו תסכולים וגם לא התרסקו טיסנים, והיו לו כל מיני בעיות טכניות שהן טבעיות בפיתוח של רעיון, אבל אני לא חושב שזה ריפה את ידם, שהוא האמין בפרויקט. וכאן, כשהיו כמה כישלונות, ובייחוד כשהלכו בצורה לא מקצועית, וניסו לקפוץ מעל הפופיק, בסופו של דבר העניין נעצר. דבר נוסף, שהצרכנים לא הבינו כמה שהדבר הזה חשוב, לכן הם לא לחצו. הצרכנים זה קמ"נים פיקודיים, זה אמן, זה מחלקת איסוף, זה קמ"נים אוגדתיים, זה כל הגורמי האיסוף באמן שלא הבינו כמה שזה חשוב, ולכן לא היה גורם מלמטה שילחץ כלפי מעלה להמשיך את הפרויקט הזה. אז זאת אומרת, אנחנו פעלנו למעשה בתנאים של וקום, כשאין מישהו למטה שעוזר לנו ללחוץ כדי להמשיך את הפרויקט הזה. למרות ששלחתי שני מכתבים אחרי שהפסיקו את הפרויקט, אחרי שהיו לי שיחות עם כל מיני גורמים, ואני בטוח שאני בסופו של דבר הייתי חוזר לזה בדרך כזו או אחרת, זה לא עזר, ומה שהכי מצר לי, ומה שהכי מכאיב לי, שבמלחמת יום כיפור, הטיסנים האלה, ש4 שנים לפני זה כבר הוכיחו את עצמם, לא היו מבצעים, ואי אפשר היה להפעיל אותם בשטח. ואני מאמין ב100% שאם היו צילומים של 5 קילומטר לאורך התעלה, ממערב לתעלה, ערב מלחמת יום כיפור, לא הייתה הפתעה. אין לי ספק בעניין הזה. ושהיו מקבלים צילומים, שהיו מבהירים לכל אדם שיודע להסתכל על תמונות, לא על תצלום אוויר שהוא מסובך והוא למקצוענים, אלא תצלום שאפשר לראות ולהבחין טנקי גישור, ציוד גישור, ציוד אחר שהוא ספציפי למבצע מסוג מסוים כפי שהמצרים תכננו, ואז לא היו ספקות ולא היו קונספציות, והיו מבינים שאנחנו עובדים לפני מלחמה. לא קרה, חבל. אבל אחרי המלחמה הזאת, כולם התעשתו. שלמה היה מעורב בצוות הבא, שהוא היה למעשה נקודת הקישור בין הצוות הראשון לצוות השני. בסופו של דבר תדירה נכנסה לעניין הזה, ובאיחור נכנסה התעשייה האווירית. והיום מדינת ישראל מתברכת כמעצמה מספר 1 בעולם, בבנייה ופיתוח של טיסנים שמוכרת אותם לכל העולם, ובמאות מיליוני דולר. כן, אני חושב שהשימוש החשוב ביותר של טיסנים של מזל"טים יכול להיעשות גם לשימושים אזרחיים.
בנוסף לצבעים. פה אנחנו מדברים על מזל"ט צבאי שמיועד להביא צילומים, אבל באותה מידה, כבר לעתיד, מזל"ט כזה יכול לשמש לכל מיני דברים נוספים, ללוחמה אלקטרונית, למכשיר התאבדות וכל הדברים האלו. ובשימושים אזרחיים הוא יכול לפקח על תנועה, הוא יכול לפקח על הברחות של מכוניות וכל מיני דברים כאלו. אני חושב שיש עוד עתיד גדול לנושא הזה של המזל"טים. אני אישית, בשבילי זה לא חדש, אני ממשיך עדיין להטיס טיסנים כתרביל, ומקווה שאוכל לעזור אולי לשלב השלישי של המזל"טים. עברנו שלב ראשון, שלב שני, ואולי נגיע גם לשלב שלישי. אני רוצה עוד להוסיף משהו, שאנחנו בכוונה לא נכנסנו לנושאים מבצעיים. אנחנו יודעים שלמזל"טים יש שימושים רבים ומגוונים. אני יכול בלי להתאמץ להגיע לכ-15 או 15 סוגים שונים של יישומים של המזל"ט שמבצעים אותם. אני יודע שבנושא הזה ישנה הרבה מחשבה ועושים הרבה דברים יפים, ואנחנו לא נרחיב על זה.